Sexy. Okay, that's a self. I get what you hey, yeah. Don't wanna sound full of myself or rude, but you ain't looking at no other dudes, cause you love me. אנחנו נמצאים על סט צילומי הפקת האופנה של מגזין הגה ומגזין מוטו, יחד עם הדוגמנית נטלי דדון. אין ספק שבשנתיים האחרונות ככה פרצת עמוק עמוק לעולם האופנה, התחיל בדוגמניות, היום יש לך כבר תוכניות, מה את יכולה לספר על העולם הזה? כן, האמת היא שזה הולך ונבנה, ואני כבר מתחילה לראות הוצאות, קיבלתי כבר תוכנית משלי, עבודה כבר יותר מוערכת, אין ספק שאני במקום אחר היום. והנושא של הדוגמנות, את אוהבת אותו? האמת היא שזה אני קצת זונחת, אני אמנם עושה עדיין תצוגות אופנה, אבל כרגע מתמקדת יותר בהנחיה ובמשחק. הרבה יותר מדבר אליי, הרבה יותר עמוק. כבר מזהים אותך ברחוב, נכון? יש את התגובות. כן, זאת התחיל, ריאליטי עושה את שלא אין מה לעשות, ועוד שם זה התחיל. אבל אין ספק שחושב עובר הזמן ואת פונה ליותר, הקהל יותר רחב. מה עם זוגיות? יש לך מישהו כרגע בחיים? אחרי מערכות זוגיות כל כך ארוכות, האמת היא שהראשונה בחיי אני לבד, ואני כל כך נהנית מזה וכל כך כיף לי, ומה שיקרה יקרה, אני כבר ממש לא בלחץ על זה. חבר'ה, עיר הבקה. מה עם הלימודים? אני יודעת שאת סטודנטית. מתמטיקה? כן, מתמטיקה. מתמטיקה? שאני עושה הכל ביחד, זה דוגמנות, זה משחק, זה לימודים, ככה שגם את הבן זוג אין לי איפה להכניס, אז שוב, ביזי. קצת לעצמי, זה בסדר. וככה על רקע שכל המכוניות, יש לך רכב? יש לי רכב, כן, חמוד. מה את נוהגת? קוראים לה סוזי. סוזוקי סוויפט. כן, אני אראית ממנה. אופנועים גם בעניין? וואי, יש לי פטיש לאופנועים, כן, זה עושה לי את זה האמת. אוקיי, תודה רבה נטלי. תודה לכם. צהריים טובים נדב, מה שלומך? צהריים מצוינים נטע, אצלי הכל בסדר, במיוחד שמאחוריי מצטלמת אחת הנשים שבסקרים שלנו היא מובילה כאישה מאוד יפה, סקסית ודומיננטית. ויש לנו את העונג לצלם אותה להפקה, הפקת אופנה של מוטו. כמו שאתם יודעים, הקיץ שלנו בפתח ואנחנו רוצים קצת לענג, כמו שאומרים. אחלה, תודה רבה. תודה לכם, ביי. I'm gonna sneak through your window.